בעזרת השם, בשבת האחרונה סיימו לקרוא את חומש בראשית. נראה כמה נקודות מהפרשה האחרונה של חומש בראשית, ונתבונן קצת לעומקם של הדברים. בפרשה מסופר שיעקב אבינו קרא לבניו לפני הסתלקותו, לפני פטירתו, והוא ברך, הוא ברך את השבטים, הוא ברך את הבנים שלו. בפנייה שיעקב אבינו פונה אל השבטים, הוא אומר להם, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. זה הפסוק הראשון בברכות. מיד אחרי זה אומר יעקב אבינו, יקבצו ושימו בני יעקב ושימו אל ישראל אביכם. מיד שואלים פה שתי שאלות. שתי שאלות שואלים פה על הלשון הזאת שכתובה. יעקב אבינו פונה אל הבנים ואומר, אספו ואגיד עליכם. מיד מה הוא אומר להם? יקבצו ושימו. שתי שאלות. א', הוא אמר להם, אספו. למה הוא צריך להגיד להם, יקבצו? בשביל מה הוא חוזר עוד פעם? מה ההבדל בין לאסוף ולקבץ? בפשטות זה אותו פעולה. אז למה יעקב אבינו אומר להם, בהתחלה יאספו, מיד אחרי זה יקבצו? זה נקודה אחת. נקודה שנייה, נניח שנמצא איזושהי תשובה, מן הסתם גם נמצא תשובה, החזל מצאו תשובה, מדוע יעקב אבינו משנה את הלשון? בהתחלה הוא אומר להם, אספו. מדוע בפסוק שאחרי זה, הוא לא אומר להם, אספו בני יעקב, באותו לשון שהוא אמר בפסוק הראשון, אלא מיד יעקב אבינו משנה את הלשון. במקום להגיד להם, אספו, הוא אומר להם, יקבצו. אמנם, נכון, שלאסוף ולקבץ, זה אותו פעולה, יש דברים מפוזרים, אנחנו אוספים אותם או מקבצים אותם. אבל מדוע יעקב אבינו שינה את הלשון, ובהתחלה אומר יאספו ואחרי זה יקבצו? את שתי השאלות האלה למעשה כל הדורות שואלים את זה. כבר חזל, במדרש, בזוהר הקדוש, שואלים את השאלות האלה. ויש בזה כמה וכמה נקודות מאוד מאוד עמוקות. דבר ראשון, אומר הזוהר הקדוש, רש"י מביא את דברי הזוהר, ואומר הזוהר, מה הייתה מטרה של יעקב אבינו כשהוא אסף את הבנים? נכון, לברך אותם, אבל הייתה לו עוד מטרה. חוץ מלברך אותם, הייתה לו עוד כוונה. וכתוב את זה במפורש, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אומר המדרש והזוהר הקדוש, שיעקב אבינו התכוון לגלות לבניו את כל סודות הגאולה. כל מה שיהיה, בזמן שיבוא משיח צדקנו, יעקב אבינו התכוון לגלות להם את זה בצורה גלויה וברורה. לפרש להם את זה בצורה גלויה וברורה. לכן כתוב, זה מה שכתוב גם, אספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אחרית הימים, הכוונה, בזמן הגאולה. אומר הזוהר הקדוש, מיד הסתלקה שכינה מיעקב אבינו. הקדוש ברוך הוא לא הסכים עם יעקב אבינו. הוא לא הסכים ליעקב אבינו שיגלה את סודות הגאולה. לכן הסתלקה ממנו שכינה. מה זה הסתלקה שכינה? אנחנו לא מבינים בדיוק מה זה אצל יעקב. אבל בפשטות הכוונה היא, שעכשיו פתאום הוא התחיל להתבלבל, פתאום הוא הרגיש שאני, משהו קורה לי, אני לא מרוכז, אני לא ביישוב הדעת שהייתי, הסתלקה ממנו השכינה. מיד הבין יעקב אבינו שהקדוש ברוך הוא לא מסכים איתו שיגלה את סודות הגאולה, לכן הוא מתחיל עכשיו מהלך אחר לגמרי. במהלך החדש הוא אומר להם יקבצו. אומר הזוהר הקדוש שיעקב אבינו לא קיבל רשות לגלות את סודות הגאולה בגילוי, אבל הוא כן קיבל רשות בתוך הברכות שמובא, כל הברכות שהוא ברך את השבטים, יש חלק תוכחות, יש חלק ברכות, הוא קיבל רשות להגיד את כל סודות הגאולה בהתקסיה, בהסתרה. זאת אומרת שכשאנחנו לומדים את הברכות שיעקב אבינו ברך את הבנים, כל סודות הגאולה נמצאים, אבל בדרך של סוד. רמז, דרש וסוד. זה נמצא בתוך הברכות. כך אומר הזוהר הקדוש. ומיד הוא מגלה כבר את הסוד הראשון של הגאולה. מה הסוד הראשון של הגאולה? יקבצו בני יעקב. בהתחלה הוא קרא להם, אספו. מיד הוא אומר להם כבר את הסוד של הגאולה, יקבצו בני יעקב. שואלים כל המפרשים, מה ההבדל בין לאסוף ובין לקבץ? הרי מצד הפעולה זה אותה פעולה. אמרנו, כמו שאמרנו, יש פה דברים מפוזרים, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו אוספים אותם, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מקבצים אותם. זה אותו דבר, זה אותו פעולה. אם כן, למה יש שתי מילים לאותה פעולה? אז אומר הזוהר הקדוש, והרבה מפרשים מביאים את זה,
שאומנם זה אותה פעולה, אבל יש הבדל. כשאנחנו אוספים דבר קרוב, אם יש פה בחדר כמה דברים מפוזרים, אז אנחנו קוראים לזה לאסוף. כשאנחנו אוספים ממקום רחוק, ומביאים את זה אלינו, זה נקרא לקבץ. אז יש הבדל בין לאסוף לקבץ. לאסוף זה מקרוב, לקבץ זה מרחוק. אומר הזוהר הקדוש, מיד התברר ליעקב אבינו, מדוע אסור לו, מה הסיבה שאסור לו לגלות את סודות הגאולה. מדוע? מי היה עם יעקב אבינו? הבנים שלו. הבנים זה צדיקים מאוד גדולים. זה השורשים של כל עם ישראל. כל אחד מאיתנו יש לו שורש באחד השבטים. שבט שמעון, יהודה, לוי וכן הלאה. אז זה הצדיקים הכי גדולים. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב אבינו, גילה לו. אמר לו, כשאתה נמצא עם הצדיקים, אין, לא מדברים על גאולה. אין גאולה עם הצדיקים. עם מי כן אפשר לדבר על הגאולה? רק עם הרחוקים ביותר. לכן הוא אומר לו, יקבצו בני יעקב, עכשיו אני הבנתי שאני צריך לאסוף את כל הנשמות, הכי רחוקות, הכי נדחות, כשאסוף את הנשמות הרחוקות ביותר והנדחות ביותר, אז אפשר לפעול את הגאולה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לי, יעקב אבינו, גילה לי יעקב אבינו, עד שהאחרון בעם ישראל לא יתקבץ, יבוא מרחוק, לכן זה נקרא רחוקים, רחוקים מבחינה רוחנית, שעובר על כל אחד מה שעובר עליו, עד שאתה לא תאסוף, אתה וכל הצדיקים שיבואו ממך, במשך הדורות, לא יאספו את הרחוקים ביותר, אין שום גילוי ופעולה בגאולה. זה תנאי שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו. לכן, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שאם יש יהודי אחד, ששם נמצא באיזה מסיבה בלוס אנג'לס, או עכשיו יש לו שם, בדיוק עכשיו זה מתחיל מסיבה, עכשיו חצות היום שם, יש מסיבות שם. בלוס אנג'לס המסיבות מתחילות בחצות היום, הם לא כמונו, אנחנו רחוקים מהם עוד, ברוך השם, אנחנו רחוקים מהם. אז מסיבה, אז יש יהודי שהולך עכשיו למסיבה, קדוש ברוך הוא אומר, אני לא מביא את המשיח עד שלא תביאו גם אותו, את היהודי הזה. הוא מחכה לכל יהודי ויהודי. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מדוע הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד שכל יהודי שיכול לחזור בתשובה, הוא יחזיר אותו עד שהוא לא יחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא לא מוכן להביא את המשיח. צריך לחכות עוד 10 שנים, אז נחכה 10 שנים. רק בשביל עוד יהודי אחד. מדוע? מה הסיבה? הסיבה היא שברגע שתהיה הגאולה, המציאות שבה אנחנו נמצאים היא משתנית לנצח נצחים. זהו, כל המציאות שאנחנו מכירים עכשיו, הקשיים, ההתמודדויות, עולם חדש, ממש עולם חדש נברא. כל מי שזוכה להתחזק במציאות עכשיו, שאנחנו בהסתרה, אנחנו בכאלה מניעות גדולות, בכאלה קשיים גדולים, מי שזוכה עכשיו לא לחזור בתשובה, רק להרער בתשובה, אי אפשר לשער את גודל ההבדל, מה יהיה איתו בעולם של הגאולה, אם הוא לא יזכה לחשוב ערעור אחד של תשובה. כולם יגיעו לשם, כי הקדוש ברוך הוא יפתיח, ולא ידח ממנו נידח. אבל איזה הבדל עצום יהיה, אם יהודי זוכה לחזור בתשובה, להתחזק, הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא קצת מתפלל, קצת מתבודד, קצת מתחזק בלימוד או באיזה מצוות. ההתחזקות הזאת, היא יוצרת מציאות אחרת לגמרי, כשתבוא הגאולה. העונג, התענוג והשכר, שיהיה לבן אדם שהיום מתחזק בתשובה, אי אפשר לתאר כמה הוא יזכה לעתיד לבוא. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, הרי כשתהיה גאולה, השינוי הוא כבר לנצח נצחים. אנחנו לא יכולים להבין את זה בשכלנו. מה זה מיליון שנה, מיליארד שנה, אבל זה נצח. אין לזה הפסק. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שווה לקדוש ברוך הוא לעכב את הגאולה עוד כך וכך שנים, שיהודי אחד, אם נשאר עוד יהודי אחד בכדור הארץ, שיכול לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יעכב את הגאולה עד שהוא יחזיר אותו בתשובה. כל כך חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, שיהודי בעולם הזה, בתוך ההסתרה הזאת, בתוך המציאות שאנחנו נמצאים, יזכה להרהר בתשובה. אז דבר ראשון מזה, נלמד חיזוק גדול מאוד, כמה יקר כל פעולה שאדם עושה בעולם הזה, עד כמה יקר בעיני השם פעולה אחת שאדם עושה פה. אין לנו, רק לעתיד לבוא אנחנו נבין איזה חשיבות גדולה יש לדבר הזה שיהודים מתחזק. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, מגלה ליעקב אבינו, באספו שאתה רק עם הצדיקים, אין גאולה. מתי תהיה גאולה? ויקבצו. לכן, אתם יודעים, יש כזה דבר, לחסידי ברסלב יש נטייה. נטייה, לא יודע אם היא צודקת או לא צודקת, אבל זהו, מה לעשות?
כל דבר בתורה, הם מפרשים את זה לצד של רבי נחמן מברסלב. זה בעיה שיש בחסידות ברסלב. בכל כבר 200 שנה, בעצם ליתר דיוק 205 שנים, מהשנה שרבנו נפטר, יש מנהג, רבי נתן העיר את זה, יכניס את זה, וברוך השם זה רק הולך ומתחזק, כמו שכולנו ראינו את זה, זה הולך ומתחזק, שכל ראש השנה מתאספים, בציוד של רבנו, מתפללים ביחד, חוזרים בתשובה, כל המציאות של ראש השנה שיש אצל רבנו. איך זה נקרא הראש השנה הזה? איך, מה היה, 205 שנה, ככה קוראים לזה. איך קוראים לזה? הקיבוץ, זה הקיבוץ. זה מה שהוא אמר, יקבצו בני יעקב, שיהיה קיבוץ אצל רבי נחמן מברסלב, אז אנחנו יכולים לפעול את הגאולה. אנחנו מחכים, יעקב אבינו כבר, זה מה שהוא אמר להם, הזוהר אומר שהוא גילה להם את סודות הגאולות, סודות הגאולה בסוד, בהתקסיה, בהסתרה. אז הנה זה הסוד הראשון, שהוא גילה להם, כשיהיה קיבוץ אצל רבי נחמן מברסלב, אז אפשר להתחיל לפעול את הגאולה. ובאמת יש בתוך כל זה עוד רמז גדול מאוד. שהקימו את המדינה, אז אחד הדברים, הרעיונות, ההשקפות שליוו את מקימי המדינה, זה היה הרעיון הקומוניסטי. היום הרעיון הקומוניסטי הוא נמצא בסטימצקי בספרות לאגדות לילדים. פחות או יותר שבה. מי שאוהב לקרוא אגדות לילדים, אז הוא קורא קצת על הקומוניסטים. כולם יודעים שזה כבר איזה אגדה כזאת. אבל אז, ולפני 50-60 שנה, מי שקצת קרא או זוכר שיעורים באזרחות, מכיתה ג' ד', אז הקומוניזם אז היה הרעיון שהחצי מכדור הארץ הלך על הרעיון הזה, חי על הרעיון, הזה של הקומוניסטים. המנהיגים שהקימו את ארץ ישראל גם כן היו, הם היו גם כן הולכים בדרך של הרעיון של הקומוניזם. ואז הם החליטו להקים פה במדינה מושבים על הרעיון הקומוניסטי. מה זה המושבים האלה? זה חברה שיתופית, הכל משותף. אין פרטיות, הכל משותף. ברוסיה קראו למושג הזה, למושבים האלה, קראו להם קולחוזים. אבל מה, אמרו מקימי המדינה, מה נקרא למושבים שלנו בשם רוסי, זה לא מתאים, צריך שם עברי. ישבו ביחד והתלבטו באיזה שם יקראו למושבים האלה. היה אחד ממנהיגי הציונות, קראו לו חזן. חזן בתוך האספה הזאת אמר להם, תראו, אני עליתי לארץ מרוסיה, ואני רוצה לספר לכם, כשהייתי ברוסיה, יש שם חסידים מוזרים כאלה, חסידי ברסלב מוזרים, כל שנה הם מתאספים בציון של הרבה שלהם, להתאספות הזאת הם קוראים הקיבוץ. בוא נקרא למושבים שלנו גם בשם הזה קיבוצים. ככה נולד השם קיבוץ בארץ. זה על שם של ראש השנה של רבנו. אז זה סיפור אמיתי, אנחנו בדקנו את זה. זה לא בדרך בדיחה, אנחנו אומרים את זה. זה סיפור אמיתי, שככה בעצם ניתן השם של הקיבוצים. לפני כמה שבועות מישהו שאל אותי, תגיד, אומר, מדוע השגחה הפרטית סובבה שיקראו לקיבוצים בשם הזה? אמרתי לו, תראה את הכוח של רבנו. לפני שהקימו את הקיבוצים, רבנו כבר התחיל לעסוק בתיקון שלהם. אז זה היקבצו. הם לא יודעים, הקיבוצים לא יודעים איך הם הסתבכו. הם הסתבכו, קראו על השם קיבוץ. לפני 3 שנים חזרנו מאומן בראש השנה. אז נסו איתי במטוס, התחילו לדבר איתי. כמה בחורים מאוד נחמדים, סיפרו לי שהם קיבוצניקים, באחד הקיבוצים בצפון, ויש להם בית כנסת של ברסלב שם, אז רבנו כבר התחיל לתקן את הקיבוצים, את כל הקיבוצים הוא התחיל לתקן כבר, עוד לפני שהם קמו, זה הרמז שבדבר. זה תמיד בברסלב, כל דבר דורשים לעניין של רבנו, זה בעיה בברסלב, הדבר הזה. אז אומר להם יעקב אבינו, יקבצו, זה הכוונה, צריך לאסוף את כל הרחוקים, את כל הנשמות הנידחות, ושימו בני יעקב, ושימו אל ישראל אביכם. לכאורה פה, הפסוק הזה, לכאורה לא נאמר בצורה נכונה. שימו לב, יש את המילה, שימו פעמיים, זה מיותר. יקבצו ושימו בני יעקב, אל ישראל אביכם, ככה צריך להגיד, אבל זה לא כתוב כך, איך כתוב? יקבצו ושימו בני יעקב, ושימו אל ישראל אביכם. אמרת עכשיו שימו בני יעקב. שמה יעקב בינו אומר עוד פעם שימו,
שימו בני יעקב, שימו אל ישראל אביכם. שימו בני יעקב, אל ישראל אביכם. למה צריך להגיד את המילה שימו פעמיים? אבל אמרנו, אנחנו יודעים, בתורה אין מילה מיותרת. אמר, רבי נתן אומר על זה, זה כתוב הרבה, יסוד מאוד גדול. יש בני יעקב ויש בני ישראל. יעקב זה ישראל, זה אותו דבר. אז למה יש ליעקב בינו שתי שמות? זה לא שהשם שלו זה יעקב ישראל. יש לו שם אחד יעקב, לפעמים התורה קוראת לו יעקב, לפעמים התורה קוראת לו ישראל. מדוע התורה צריכה לקרוא ליעקב בינו לפעמים כך, לפעמים כך, לפעמים באותו פסוק, כמו פה, שימו בני יעקב ושימו אל ישראל. מדוע, מה זה העניין הזה? כתוב, הרבה זה כתוב הרבה בספרים, יעקב זה מדרגה רוחנית של יעקב אבינו, ישראל זה עוד מדרגה רוחנית, זה שתי מדרגות רוחניות, כשיעקב נמצא בקטנות, במצבי הקטנות, עובר על כל יהודי, גם על יעקב אבינו, על כל אדם עובר מצבים של קטנות, אז הוא נקרא בשם יעקב, כאשר יעקב אבינו זוכה עכשיו לגדלות, פתאום נפתח לו בתורה הערה רוחנית, ואז יעקב מקבל את השם ישראל. לכן אפשר לראות את זה בתוך השם עצמו, איך זה נרמז. יעקב זה יוד בעקב, למטה. ישראל זה לירוש, אותיות לירוש. לכן במילה ישראל יש ראש, במילה יעקב יש עקב. לרמז לנו את העניין הזה, שיעקב זה המדרגה הרוחנית הנמוכה, ישראל זה המדרגה הרוחנית הגבוהה. מה אומר יעקב אבינו? יקבצו ושימו בני יעקב. אתם חייבים להתחיל את הדרך שלכם, כל יהודי, כשהוא בן יעקב. מה הכוונה בן יעקב? בקטנות. תדע לך, יעבור עליך הרבה זמנים, הרבה מצבים, שיהיה לך הרבה קטנות. אם תזכה לשמוע לעצות הנכונות, לצדיק, בזמן שאתה בבחינת יעקב, בן יעקב, בני יעקב, שאתה בזמני הקטנות, אז תדע לך, אתה תזכה גם לשמיעה חדשה. מה זה השמיעה החדשה? שימו לישראל אביכם. אז תזכה לשמוע את הגדלות. וזה כלל מאוד גדול. רבנו אומר שהרבה אנשים טועים בדבר הזה. הם רואים, יש תקופות, ברוך השם, נפתח להם ברוחניות, הולך להם טוב, הם מתחילים להרגיש קצת קרבה לקדוש ברוך הוא. אז הטבע של האדם, אדם רוצה להישאר במקום כזה, כי זה הכי טוב, זה הכי נעים. שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו בלב, אין דבר יותר טוב ויותר נעים מזה. רבנו אומר באלוקותי מאורן, אבל תדע לך שחייב לעבור עליך גם תקופה, לפעמים אתה בן יעקב, לפעמים אתה בן ישראל. לפעמים אנחנו בני יעקב, לפעמים אנחנו בני ישראל. זה הכרח. מדוע זה הכרח? כי כל פעם כדי לקבל מדרגה רוחנית חדשה, רבנו אומר, חייבים לעבור ירידה כדי לקבל את המדרגה הרוחנית החדשה. אי אפשר לקבל שפע חדש בלי הירידה. ולכן אנחנו צריכים לדעת, למה זה מאוד חשוב לדעת את זה. מדוע? כיוון שאם אדם לא יודע את זה, פתאום שלושה חודשים הוא בעבודת השם שלו, במדרגה הרוחנית שלו, הוא 92% רבי שמעון בר יוחאי. אומר, טוב, שלושה חודשים אני 92% רבי שמעון בר יוחאי, עוד חודש אני רבי שמעון בר יוחאי. אני יוצא מהמערה כמו רבי שמעון בר יוחאי. עברו שלושה חודשים שהוא רבי שמעון בר יוחאי, 92% הוא רבי שמעון. פתאום הוא קם בבוקר, הוא בקושי יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. הוא נזכר שיש כזה דבר שנקרא תפילין. הוא אומר, מה זה הקופסאות השחורות האלה? זה שצריך להניח אותם על הראש. אתמול הנחת תפילין, אתה הרגשת שאתה, יש לך כנפיים, פרחת לעולם האצילות. פתאום עובר על האדם כאלה צמצומים. אומר רבנו, והאדם חושב בטעות שהוא בירידה. אומר רבנו, אתה לא בירידה, אתה בעלייה. איך אני בעלייה? היום אני בקושי אני יכול להגיד ברוך אתה השם. אתמול אמרתי ברוך אתה השם, הייתי כבר בעולם האצילות. היום אני אומר ברוך אתה השם, אני מרגיש שאני, אבנים יש לי בפה. חצץ הכניסו לי לפה. יותר טוב אם היו מביאים לי לאכול חצץ, היה יותר קל מאשר לברך עכשיו. אז רבנו אומר, אתה לא בירידה, אתה בעלייה. איך אני בעלייה? אומר רבנו, כדי לקבל כל פעם עוד שפע, עוד מדרגה ברוחניות, חייב לעבור על האדם לפני זה, קודם כל ירידה והסתלקות. לכן הירידה היא לא ירידה באמת, היא הכנה, היא כבר חלק מהמדרגה הבאה. כל ירידה היא כבר חלק מהמדרגה הבאה. אז אומר רבנו, הזהיר אותנו בזה, מדוע? כי רבנו ידע שלפני הגאולה, ועקבתא דמשיחא, זה יעבור כל כך הרבה על כל אחד ואחד מאיתנו, ופעם האדם היה עובר שלושה חודשים, היה מלאך, אחר כך היה לו שבוע ירידה, ועוד שלושה חודשים מלאך, אבל זה לא בדור שלנו.
בדור שלנו זה הולך משמונה עד שמונה וחצי בבוקר. שמונה בבוקר, עכשיו הוא גבר תפילת שחרית, הוא מרגיש, אין עוד מלבדו. הוא רק יצא לרחוב, והוא רק מחפר עוון. הוא אומר, שמע, אני לא יודע אם יש גוי כמוני. כמה אנשים באו ושאלו אותי, תגיד, מה אתה אומר? אני יהודי או לא יהודי? אמרתי, מה קרה? איזה מחשבה יש לך שאתה לא יהודי? הוא אומר, תשמע, אני לא יודע אם יש איזה גוי בעולם עם יצרה כזה, כמו שלי יש. אמרתי לו, אם כך, אז ודאי שאתה יהודי. רק ליהודי יש יצרה גדול. הגויים יש להם יצרה קטן, ליהודי יש יצרה גדול. אז זה מה שיעקב אבינו אומר. יקבצו ושימו בני יעקב. כשאתם בני יעקב, תתחילו לשמוע. אל תיבעל מזה שאתה בקטנות. תזכה לשמוע שאתה בקטנות, אז תזכה גם לשמוע שאתה בגדלות. אז זה למעשה, עד עכשיו זה הקדמה. עד עכשיו זה הקדמה לברכות. ברוך אתה, אומר יעקב אבינו מתחיל לברך את השבטים. הוא מתחיל בראובן שהוא הבכור. מה אומר לו יעקב אבינו? ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז, פחס כמים אל תותר, כלית משכבי אביך אז חיללת יצוי עלה. יעקב אבינו מוכיח את ראובן. אומר לראובן, פחס כמים, מה הכוונה פחס כמים? אתה היית נחפז, עשית דברים שלא ביישוב הדעת. הוא מוכיח אותו, ולמעשה אנחנו לא מוצאים שיעקב אבינו מברך את ראובן, הוא רק מוכיח את ראובן, הוא לא מברך אותו. מדוע, מה הסיבה שיעקב אבינו מוכיח את ראובן ולא מברך אותו? קודם כל הוא אומר לו, למרות שאני מוכיח אותך, ופה רואים שתמיד שמוכיחים מישהו, קודם כל צריך להגיד לו דבר טוב. לפני שמוכיחים, זה כלל גדול מאוד. אתה רוצה להגיד איזה תוכחה, לפני שאתה אומר את התוכחה, קודם כל תגיד לבן אדם דבר חיובי. אל תתחיל מלהוכיח אותו. זה כלל גדול מאוד. אם ישר מתחילים בתוכחה, בן אדם לא יכול לקבל תוכחה. אבל אם אומרים לו איזה דבר טוב, עושים אצלו הכנה שהוא יכול לשמוע. לכן אומר לו, קודם כל, ראובן, תדע לך, אני עוד מעט הולך להוכיח אותך, אבל אתה הבחור שלי. בחורי אתה. כוחי וראשית אוני. מה זה כוחי וראשית אוני? אתה השורש של כל הכוחות שלי. מה הכוונה? מדוע ראובן נקרא השורש של כל הכוחות של יעקב אבינו? אומר רש"י, מביא דברי חז"ל, אומר חז"ל אמרו, יעקב אבינו התחתן עם לאה, שהיא האישה הראשונה שיעקב אבינו התחתן איתה, הוא היה בן 84, יעקב אבינו שהוא התחתן איתה. אומר יעקב אבינו, עכשיו הוא מגלה את זה, אומר, תדע לך, מעולם לא ראיתי קרי, אתה הטיפה הראשונה, הטיפה 84 שנים חיכיתי, ואתה מהטיפה הראשונה שלי, אתה נולדת. זה הכוונה, כוחי ראשית אוני. התחלת כל הכוחות שלי, זה אתה. באמת ראובן זכה למעלות גדולות מאוד, בזכות זה שהוא היה הבחור של יעקב אבינו. אבל הוא מוכיח אותו. הוא אומר לו, עם כל זה שאתה הבחור שלי, ואתה השורש של כל הכוחות שלי, עם כל זה, פחס כמיים, היית נחפז. מה קרה, על מה ולמה יעקב אבינו, בעצם מוכיח את ראובן. היה סיפור. הסיפור הזה מובא בפרשת וישלח, זה כמה פרשיות לפני זה, וזה קרה בערך 48 שנים לפני פטירת יעקב אבינו. כלומר, עכשיו הוא מזכיר לו מעשה שהיה לפני 48 שנה. מה קרה? נספר קצת את הסיפור, רק כך נעיין בו בעומק הדבר. יעקב אבינו חזר עם אנשים שלו, עם הילדים שלו, היו לו ארבע נשים, לאה ורחל, הם נקראות הגבירות, בלעה וזלפה נקראות השפחות, אבל גם הם היו אנשים של יעקב אבינו. הוא חזר איתם עם 11 ילדים מחרן. הוא חוזר לארץ ישראל, כשהכוונה של יעקב אבינו זה להגיע לחברון, שם נמצאים יצחק. יצחק נמצא שם, אביו נמצא שם. בדרך הם הגיעו לבית לחם. בית לחם זה ליד ירושלים, זה בדרך לחברון. ואז רחל הייתה בהיריון, הייתה מעוברת, בשעה שהיא ילדה, שזה את הבן ה-12, שזה בנימין, כתוב שרחל נפטרה בלידתה. ותקש בלידתה ותצא נשמתה. ואז נולד בנימין. בשעה שרחל נפטרה, התורה מספרת לנו, יעקב אבינו מיד קרא לקבר וקבר אותה והקים שם המצבה. עד היום הזה, קבר רחל, כולם מכירים את קבר רחל. משם,
אחרי שהוא קבר אותה, משם יעקב לקח את כל המחנה הגדול שלו, יש לו ברוך השם, 12 בנים, 3 נשים, אבל הרבה עבדים ושפחות וצון, הלך איתם לכיוון חברון. לפני שהוא הגיע לחברון, הוא כתוב, וית אוהלו עד מגדל עדר. הוא עשה חנייה במקום שנקרא מגדל עדר. וזה, למעשה זה מאוד קרוב לירושלים, אבל זה כבר בדרך, זה כבר בדרך לכיוון חברון, מגדל עדר. מספרת לנו שמה, התורה, מעשה שקרה במגדל עדר. כשהם הגיעו למגדל עדר, המיטה באופן קבוע הייתה באוהל של רחל. עכשיו שרחל נפטרה, יעקב אבינו לקח את המיטה שלו והעביר את זה לאוהל של השפחה של רחל, שזאת בלהה. לקח את זה. כשהם הגיעו למגדל עדר, ראובן הקפיד על הדבר הזה. מה אכפת לראובן, איפה המיטה של יעקב אבינו? ראובן לקח את המיטה של יעקב אבינו, יש כמה פירושים מה הוא עשה. כמה פירושים. אחד הפירושים, הוא לקח את המיטה של יעקב אבינו והעביר את זה לאוהל של לאה, אמא של ראובן. ראובן טען טענה. הוא אומר, ראובן, הרי אחרי שרחל נפטרה, מי נשארה עכשיו האישה החשובה ביותר? לאה. יש, הוא אומר ליעקב, לאבא שלי יש 6 בנים מלאה. שמעון, ראובן, לוי, יהודה, יששכר וזבולון. 6 בנים ובת אחת, שזו דינה. ולשאר האימהות היו רק 2 בנים. אומר ראובן, איך אתה לוקח את המיטה שלך, ואתה שם את זה באוהל של בלעה, במקום באוהל של לאה. לקח ראובן, זה המעשה הנחפש שלו, לקח את המיטה של יעקב אבינו, והעביר את זה לאוהל של לאה. בגלל שראובן עשה את המעשה הזה, באותו לילה שהם הגיעו למגדל עדר, אומרת התורה, יעקב אבינו התכוון לקיים מצווה, את המצווה עם בלעה. תראה, נראה למה היה כל כך חשוב לזה ליעקב אבינו. בגלל שראובן לקח את המיטה, זה הוא בלבל את כל המהלך של אותו לילה, יעקב אבינו נמנע מלעשות את המצווה הזאת. אומר יעקב אבינו, תדע לך, בזה שאתה עשית את הדבר הזה, איבדת את מעלות הבכורה. המלך של ישראל והכהנים היו צריכים לצאת מהשבט שלך. בגלל שעשית את זה, אתה איבדת את זה. הכהנים ניתנו לשבט לוי, המלכים לשבט יהודה, והבכורה, שזה 2 חלקים בארץ, ניתנו ליוסף. אתה לא איבדת את עצם הבכורה, אבל את מעלות הבכורה אתה איבדת. כי אתה התערבת בעניינים שלי, ואסור היה לך להתערב בעניינים שלי. על זה הוא אומר לו, פחס כמיים. אז עלית יצועי אביך, בלבלת את המיטה שלי. יש כאלה שהסתפקו מה היה האבון של ראובן. אנחנו אמרנו, יש 3 פירושים. פירוש אחד, אנחנו לא יכולים לקבל אותו, אומרים שראובן שכב עם בלעה, אבל זה קשה מאוד לקבל את זה, וכל המפרשים, יש כזה פירוש, אבל כולם מתנגדים לזה. יש פירוש שני, שהוא הפירוש המקובל, שהוא לקח את המיטה מהאוהל של בלעה, והעביר את זה לאוהל של לאה. יש פירוש שלישי, שראובן ראה שכבוד אמו נפגע, התכוון לעזוב את יעקב אבינו. אמר בסדר, אז אני הולך להקים לי אוהל על אחד הערים, אני עושה שם התבודדות כל היום, לא רוצה, אני נפגעתי, הכבוד אמי פגע בי, אני רוצה לעזוב את יעקב אבינו. לפי הפירוש הזה, יעקב אבינו שמע את זה, ואז הוא שלח אחריו שליחים, ולכן הוא לא קיים את המצווה עם בלעה, הוא היה טרוד בלהחזיר את ראובן. את הפירוש השלישי הזה, כותב אחידה, אומר אחידה, וראיתי שרבנו אפרים, ככה אומר, אחד הצדיקים, אנחנו לא יודעים מי זה, אומר פירש את זה, ככה אחידה כותב, שהוא פירש שראובן רצה לעזוב את יעקב אבינו. אומר אחידה, שרבנו אפרים כותב בספרו, שבשעה שהוא פירש את הפירוש הזה, באותו לילה, בא אליו ראובן בחלום הלילה, ונשק אותו על ראשו שהוא פירש את הפירוש הזה. למה? כי הוא פירש, שראובן חס ושלום לא עשה כזה דבר מקולקל, שהוא השכב עם בלעה, זה ודאי שזה, בגלל שהוא כתב פירוש אחר, ראובן בא ונשק אותו על ראשו. הוא הודה לו על הדבר הזה. אז ראובן, לפי הפירוש המקובל, לקח את המיטה של יעקב אבינו, הביר את זה לאוהל של לאה. לכאורה פה מתעוררת שאלה, מדוע יעקב אבינו, מדוע ראובן עשה את המעשה הזה? מה אתה רוצה לקנות על כבוד אמך? מה אתה חושב? אתה חושב שיעקב אבינו לא יודע לשמור על כבוד אמא שלך, על כבוד לאה? אתה חשבת שאתה מקנה לכבוד לאה, ואתה חושב שיעקב אבינו, אתה לא יודע מי זה יעקב אבינו? יעקב אבינו זה הבחיר שבאבות, הצדיק הכי גדול, הדמותו חקוקה על
על כיסא הכבוד. אתה חושב שיעקב אבינו יפגע בכבוד אחד מהאנשים שלו? הוא לא יודע מה שהוא עושה? לכן, כתוב בספרים הקדושים, שבאמת כל העומק הדבר, זה היה עניין אחר לגמרי. ראובן טעה, אבל הטעות שלו, זה לא מה שאנחנו מסבירים על פי הפשט. יש פה טעות יותר עמוקה לראובן. מובא בספרים הקדושים, שבשעה שרחל נפטרה, והם באו עד למגדל עדר, קרו כמה דברים ברוחניות. דבר ראשון, מה שקרה, שבשעה שרחל נשמתה יצאה, כתוב, הזוהר הקדוש אומר, נשמת רחל התאחדה עם נשמת לאה. מה זה אומר האחדות הזאת? אנחנו לא מבינים, כי זה דברים עמוקים. רק זה סימן, זה אומר הזוהר הקדוש. זה סימן ראשון של זמן הגאולה. מדוע? כי בזמן הגאולה נשמת רחל ולאה התאחדו להיות נשמה אחת. זה לא שאנחנו מבינים למה, אבל זה סימן. ראובן ראה שנשמת רחל התאחדה עם נשמת לאה. מה הוא קיבל? סימן ראשון של הגאולה. מה עוד קיבל? יעקב אבינו, כשהתורה מספרת לנו שיעקב הגיע למגדל עדר, כתוב וית ישראל אוהלו עד מגדל עדר. ישראל, זאת אומרת יעקב, ראובן רואה שעכשיו יעקב הוא כבר ישראל, הוא במדרגה רוחנית הגבוהה שלו, כמו שאמרנו קודם. זה עוד דבר, סימן שני של גאולה, שבזמן הגאולה יעקב אבינו וכולנו נזכה להיות בבחירת ישראל. סימן שלישי של הגאולה, הם הגיעו למקום שאמרנו נקרא מגדל עדר. מה זה מגדל עדר? כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, מובא הרבה בספרים, יונתן בן עוזיאל כותב, מה זה מגדל עדר? ההוא אתרה, אותו מקום, דעתיד מלכה משיחה להתגלות, שעתיד מלך המשיח להתגלות במקום הזה, ולקנוס את כל עם ישראל ולגאול את עם ישראל. זאת אומרת שמגדל עדר זה מקום הגאולה. מקום הגאולה. מה ראובן רואה? ראובן שיש לו ראייה רוחנית מאוד גבוהה. למה יש לו ראייה רוחנית מאוד גבוהה? ראשית כוחי וראשית עוני. הוא היה מאוד גבוה, הנשמה שלו מאוד גבוהה, הוא רואה דברים רוחניים. מה ראובן רואה? שלושה סימנים של הגאולה מתקיימים עכשיו שאנחנו נמצאים במגדל עדר. זה שלושה סימנים. כתוב בספרים עוד רמז שמגדל עדר זה מקום הגאולה. זה שמגדל עדר זה מקום הגאולה זה כתוב בכמה מקומות ביונתן בן עוזיאל, בתרגום יונתן בן עוזיאל, זה כתוב מפורש. אבל מביאים הצדיקים עוד כמה רמזים, מגדל עדר גימטריה משיח. עד מגדל עדר, כי כתוב ביתו הלא עד מגדל עדר, עד מגדל עדר גימטריה משיח בן דוד. אז הכל נרמז שמה שזה העניין של הגאולה. מה רואה יעקב? מה רואה ראובן? כי ראובן, למה ראובן נקרא? על השם ראובן על שם מה? למה הוא נקרא ראובן? שלאה קרא לו ראובן. ראה השם בעוני. ראובן נקרא על שם הראייה. יש לו ראייה עליונה מאוד. הוא רואה דברים רוחניים גבוהים מאוד. מה ראובן רואה? ראובן רואה שיש עת רצון גדולה מאוד לפעול פעולה של הגאולה. מה צריך להיות כדי שתהיה גאולה? שיעקב אבינו שהוא עכשיו במדרגת ישראל, יעשה את הייחוד לא עם בלעה, עם לאה. כי יש כזה, בקבלה יש סוד, ייחוד ישראל ולאה ורחל ביחד. שיהיה ייחוד ישראל עם לאה ורחל ביחד, אז יהיה הגאולה. ראובן רואה, הכל מוכן פה לגאולה, תקח את המיטה, תעשה את הייחוד עם לאה, אתה מביא את הגאולה. אז זה היה הטעות של ראובן, שראובן ראה, שאפשר לפעול פה את הפעולה של הגאולה, והוא לא מבין למה אבא שלו, יעקב אבינו לא פועל את הפעולה של הגאולה. על זה אומר לו יעקב אבינו, פחס כמיים אל תותר. מה אתה חושב? עם כל מה שראובן ראה, ראובן אתה רואה דברים עליונים מאוד, אתה חושב שיעקב אבינו לא רואה את זה? מה חשבת? אז זה הייתה הטעות של ראובן. אומר אבינו, שצריך ללמד זכות על ראובן. מדוע? מכיוון שלצדיקים גדולים יש יצר, מה היצר הרע שלהם? לדחוק את השעה ולהביא את הגאולה. אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא הצדיקים גדולים, אנחנו אנשים פשוטים. אבל ככל שהצדיקים הם יותר גדולים, יש להם יצר רע כבר להביא את הגאולה. צריך להבין למה, מדוע יש להם יצר רע כזה? שהצדיק גדול, צדיקים גדולים, מה הם רואים? הם רואים מצד אחד את המציאות שתהיה בזמן הגאולה. איזה טוב יהיה בעולם, בכל הבריאה שתהיה גאולה. הם רואים את זה בעיניים שלהם, את הטוב הזה. מצד שני, מה הם רואים?
שאנחנו מסתובבים ועושים שטויות ומחפשים כל מיני, מחפשים קפצונים. הם רואים פה עולמות מלאים ואנחנו מתעסקים עם שטויות והבלים. לכן הצדיק מאוד מאוד רוצה לתקן את המציאות הזאת, מאוד רוצה להביא את עם ישראל ואת כל העולם ואת כל הבריאה למציאות הגאולה. אומר רבנו, זה היצרה של הצדיקים, שלא לדחוק את השעה. כל צדיק שדחק את השעה טעה בזה. והיו סיפורים בהיסטוריה של עם ישראל, שצדיקים נענשו או נפגעו על זה שהם דחקו. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אתה צדיק, אתה, אני מבין אותך, אתה רוצה כבר שתהיה גאולה. אבל נחזור להתחלה, יקפצו. עוד לא, אין את הקיבוץ בראש השנה, עוד לא כל הפושעים של כל הדורות הגיעו לרבנו. הקדוש ברוך הוא מחכה שכל הפושעים יגיעו לרבנו, זה הסוד של הקיבוץ, אז אפשר להביא את הגאולה. יבואו כולם, אז אפשר להביא את הגאולה. זה היה הטעות של ראובן. הטעות של ראובן הייתה בבחינה הזאת. לכן, מה היה הפגם? ובאמת, מדוע לא היה אפשר להביא את הגאולה? אמרנו, תירוץ אחד, תשובה אחת, יקפצו. אבל יש בזה עוד דבר, זה אומר רבנו אריה הקדוש, בספר שנקרא ליקוטי תורה, אומר שלהביא את הגאולה, יעקב אבינו יכל לפעול פעולות גדולות, אבל לא עם 12 בנים. אלא עם כמה בנים? 14 בנים. יעקב אבינו היה צריך 14 בנים. באותו לילה, יעקב אבינו, אם הוא היה מקיים את המצווה עם בלהה, שתי נשמות, אומר רבנו אריה הקדוש, שתי נשמות כבר חיכו לעיבור הזה. הם חיכו לרדת לעולם. שנשמה באה לעולם, יש לה דרך. אבינו הרי כזה שכותב, כל נשמה שבאה לעולם, היא עושה דרך. יש מקום שמשם הנשמה יוצאת, שנקרא אוצר הנשמות. אבל עד שהיא באה לעולם הזה, היא צריכה לעבור כמה שלבים, עד שהיא מגיעה לתחנה האחרונה. איך התחנה האחרונה נקראת בקבלה? עולם הבריאה. היא עוברת כמה שלבים, הנשמה הגיעה לעולם הבריאה, מעולם הבריאה היא יורדת ישר להיריון. לעיבור. אומר רבנו אריה הקדוש, שתי נשמות כבר היו בעולם הבריאה, כלומר כבר ירדו, עשו דרך להגיע. אילו יעקב היה מקיים את המצווה עם בילה באותו לילה, היא הייתה מתעברת משתי הבנים, משתי הנשמות האלה, יעקב אבינו היה 14 בנים. אבל בגלל שראובן טעה במה שהוא טעה, לכן שתי הנשמות האלה לא יכלו לרדת לעולם. על מה עושה? אומר רבנו אריה הקדוש, יש פה בעיה. מה נעשה עם שתי הנשמות האלה? היה פה, הם היו מיועדות לבוא לעיבור הזה, יש פה בעיה. אומר רבנו אריה הקדוש, שהקדוש ברוך הוא שלח את שתי הנשמות האלה לגן עדן תחתון, הוא אמר להם, תמתינו, נחכה להזדמנות, נוריד אתכם לעולם. אתם נשמות יקרות, אתם צריכים להיות הבנים של יעקב. צריך ל... אומר רבנו אריה הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר לשתי הנשמות האלה, תחכו. תחכו עוד איזה 20 שנה, 30 שנה, נחפש מישהו שיהיה צדיק כזה גדול, שיוכל להביא אתכם לעולם, את שתי הנשמות האלה. אומר רבנו אריה הקדוש, מי זה שתי הנשמות האלה? מנשה ואפרים, הבנים של יוסף הצדיק. עד, זה בערך היה, מהמקרה הזה, עד שיוסף התחתן עם אסנת במצרים, והוליד אותם, את מנשה ואפרים, עברו בערך 30 שנה. חיכה את כל הנשמות האלה, חיכו 30 שנה של לבוא לעולם. לכן, כמה פסוקים לפני זה, יעקב לפני פטירתו קורא קודם כל ליוסף, ולמנשה ואפרים, הוא מברך את מנשה ואפרים. מה אומר להם יעקב אבינו למנשה ואפרים? אומר מנשה ואפרים, אתם לי כראובן ושמעון. למה אומר אתם לי? אתם הבנים שלי באמת. באמת אתם הבנים שלי. לכן מנשה ואפרים, שימו לב, הם שבטים בעם ישראל. מי זה השבטים? הבנים של יעקב. מנשה ואפרים הם הנכדים של יעקב אבינו. יעקב אבינו היה הרבה נכדים. מכל הנכדים רק מנשה ואפרים זוכים להיות שבטים ויש להם נחלה בארץ. מדוע? כי באמת בשורש שלהם הם הבנים של יעקב אבינו. רק היו צריכים לרדת לעולם דרך יוסף הצדיק. זה עומק הדבר שעל כן יעקב אבינו אמר לראובן, אתה צדיק גדול מאוד אבל בזה טעית. זה פחס כמיים עד אותה, ראית נחפז במעשה הזה. כי כמו שאתה ראית, כל הסימנים שאתה ראית, גם אני ראיתי. גם יעקב, גם הצדיק רואה. כל פעם שאדם נחפז, כל מי שיש לו רואה דברים, תמיד צריך לשאול את הצדיקים. חייבים לשאול את הצדיקים. למה? כי אחרת אנחנו יכולים לטעות. גמרנו עם ראובן. מיד, אחרי שיעקב אינו, הוכיח את ראובן, מיד הוא עובר לפי סדר הדורות. ראובן, שמעון ולוי. ופה הוא מתחיל להוכיח אותם, עם ראובן עוד בעדינות. אבל שמעון ולוי, מה אומר להם? שמעון ולוי אחים.
כלי חמאס מחורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. כי באפם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. ארור אפם כי אז, ועברתם כי קשתה. אחלכם, אחלכם, אחלכם ביעקב ואפיצם בישראל. אומר יעקב אבינו, שימו לב, שמעון ולוי, הוא מוכיח אותם תוכחה מאוד חזקה. הוא אומר, ארור אפם כי אז. מדוע יעקב אבינו מוכיח את שמעון ולוי? מה הסיבה? שמעון ולוי שתי טעויות עשו. צריך לדעת, כל הבנים של יעקב הם צדיקים מאוד גדולים. כל מה שאנחנו מדברים זה רק בגדר של טעויות ולא בגדר של חטאים. אבל יעקב אבינו גם על טעויות מוכיח את הבנים שלו. מה היה שתי טעויות של שמעון ולוי? הטעות הראשונה של שמעון ולוי הייתה ששמעון ולוי הגיעו, כשיעקב אבינו הגיע לארץ, החנייה הראשונה של יעקב אבינו הייתה בשכם, כי יעקב אבינו הגיע מהצפון, ומשכם הוא הלך בית לחם, חברון, בגדל עדר, חברון, זה החניות שלו בדרך, זה מצפון לדרום. וכשיעקב אבינו עשה את החנייה בשכם, קרה אז את המקרה הנורא, ותצא דינה לראות בבנות הארץ, לקח אותה שכם בן חמור, הוא היה השליט שמה, האביב, הוא היה הבן של מלך אזור שכם, לקח אותה, אנחנו יודעים מה שהוא עשה, הינה אותה, עשה את כל זה בכוח, וכן הלאה. ששמעו את זה, הבנים של יעקב שמעו את המקרה הזה, הם הכרישו, והכרישו בני יעקב. כל הבנים של יעקב שתקו. שמעון ולוי באו לשכם בן חמור, אמרו לו, תשמע, בוא נגיע להסכם, בוא נעשה איזה הסכם. אתם רוצים להיות איתנו ביחד? תעשו ברית מילה, מחר אנחנו ביחד. שכם בן חמור רצה את דינה, אמר, הולכים לעשות ברית מילה. עשו ברית מילה, שמעון ולוי חיכו עוד יומיים, כתוב, והרגרו איש חרבו על יורחו, שמעון ולוי, רק בשכם זה לא היה קשה להילחם, כי רק 24 אלף איש היו שם, אז זה לא היה כל כך בעיה, שמעון ולוי תוך כמה שעות הרגו את כל 24 אלף איש, כולל שכם בן חמור, כולל חמור, את כולם הרגו, לקחו את דינה, הוציאו אותה. מה, הגבורה של בני יעקב הייתה גבורה לא טבעית, זה מובא. חז"ל אומרים שביהודה, שיהודה התרגז על יוסף, לפני שהוא ידע שזה יוסף, כתוב שהוא שאג, בשאגה שלו נפלו שם שתי רחובות במצרים. אז שמעון ולוי, שמעון היה בן 13, לוי היה בן 12, הרגו את כל העיר. יעקב אבינו מוכיח אותם, הוא אומר להם, זה לא היה רצוני. לא, אני לא ביקשתי מכם לעשות כזה דבר. לכאורה הם צודקים. מה זאת אומרת? עיר שלמה, אתם חוטפים בחורה, בת של יעקב, אתם חוטפים אותה, עושים לה כזה דבר, לכאורה הם צודקים מה שהם עשו. יעקב אבינו אומר להם, אף על פי כן, אתם עשיתם טעות. נראה בהמשך למה הם טעו. זה הדבר הראשון שיעקב אבינו מוכיח את שמעון ולוי. הדבר השני שהוא מוכיח אותם, הוא אומר להם, ברצונם יקרו שור. מה זה יקרו שור? לקחו שור ממקומו, לעקור אותו ממקומו, ומה עשו איתו? מכרו אותו להיות עבד. יוסף נקרא שרו. בברכות אומר לו, משה רבנו אומר ליעקב, ליוסף, בחור שורו אדר לו. הוא נקרא שור. יש סיבה למה הוא נקרא יוסף שור. אומר להם, הטעות השנייה שלכם, אתם אחראים על המחירה של יוסף. לכאורה, במה עם שאר השבטים? לא כולם היו במחירה. אומר הזוהר הקדוש, מי שדחף את כל העניין של המחירה, וגרם לכל, זה היו שמעון ולוי. שמעון ולוי כעסו והקפידו על יוסף. מה הם תכננו לעשות ליוסף? אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד. כשראובן ראה שהאחים רוצים להרוג אותו, ששמעון ולוי רוצים להרוג את יוסף, הוא אמר להם, השליחו אל הבור למען הצילו מידם. הוא רצה להציל את יוסף מידם, ראובן, לכן הוא אמר להם, תשליחו אותו לבור. שואל הזוהר הקדוש, איך הייתה לך כוונה להציל אותם, אם אתה יודע שהבור מלא נחשים ועקרבים? זה נקרא הצלה? לזרוק בן אדם לבור מלא נחשים ועקרבים זה נקרא הצלה? מה חשבת? שמחת על הנס? אומר הזוהר הקדוש, שהכוונה של ראובן הייתה להציל את הגופה של יוסף. אומר הזוהר הקדוש, שמעון ולוי הלכו לחתוך את יוסף חתיכות קטנות. הוא אמר, לפחות יישאר הגופה שלו, אני אחזיר את הגופה שלו לאבא. לפחות שליעקב אבינו יהיה את הגופה של יוסף. כאלה גבורות קשות היו לשמעון ולוי. על שתי הדברים האלה, יעקב אבינו מאוד מוכיח את שמעון ולוי. אומר הזוהר הקדוש, מדוע שמעון ולוי כאלה
מתנהגים בצורה כזאת. אומר הזוהר הקדוש, ששמעון ולוי זה, הם ממידת הגבורות. לכל אדם יש שורש תכונות בנפש. שמעון ולוי הם נקראים הגבורות. שמעון הוא הגבורות הקשות, לוי הוא הגבורות הממותקות יותר, המתונות יותר. אבל שמעון ולוי ביחד, מה אומר להם יעקב אבינו שהוא פונה להם? שמעון ולוי אחים. תדעו לכם כלל גדול, שני אנשים שמצד הגבורות, תמיד צריך להיזהר אם הם חברים. זה צריך להיזהר מהם. למה? הם מחיים את הגבורות שאחד בשני, אז הם הכי מסוכנים בעולם. לכן הוא אומר, אתם האחים, אתם הכי קרובים אחד לשני. כשאתם ביחד, והוא רחום יחפר אבון מה שיכול לקרוא איתכם. הגבורות, מה זה מידת הגבורות? הגבורות זה מידה רוחנית. שזה אור רוחני שמגיע לנפש האדם, וזה כוחות נפש מאוד מאוד גדולים. כל מישהו מצד הגבורות, יש לו כוחות נפש מאוד גדולים. ובאמת, אומר הזוהר הקדוש, עיקר התיקון של העולם, ועיקר הגאולה, ובניין כל הקומה הרוחנית, שזה נקרא בניין השכינה, הכל תלוי במידת הגבורות. הגבורות זה מידה מאוד מאוד קדושה, אבל בד בבד, המידה הזאת היא היצר הרע הכי הכי כרוך עליה. זאת אומרת, הכי הוא יכול לשאול, לקבל ולהפיל דווקא את מישהו מצד הגבורות. לכן כל מי שיש לו גבורות גדולות בנפש, הוא יכול לעלות למקום הכי גבוה. אבל מיד הוא גם בסכנה הכי גדולה. כי הגבורות תמיד זה מידה קשה. שמעון הוא יותר גבורות מלוי. כך אומר הזוהר הקדוש. הוא נקרא הגבורות הקשות. הכי קשה לתקן בעולם את זה, את שמעון. הוא כולו אש, הוא בוער. מה היצר הרע? היצר הרע, איך הוא מפיל את מידת הגבורות, שזה כוחות הנפש? יש בכלליות שלוש דרגות, שלוש בחינות, שהיצר הרע לוקח את הגבורות. כלומר, אמרנו גבורות זה התלהבות הלב, זה כוחות בנפש. הדבר הראשון, מלמטה למעלה. הדבר הראשון, הנפילה הראשונה של הגבורות זה, שהיצר הרע לוקח את הגבורות לתאוות העולם הזה. זה מה שאדם בוער באש תאוות של העולם הזה, זה נקרא שהיצר לקח את הגבורות, את האש הפנימית, לקח אותה לצד היצרה של התאוות העולם הזה. ובפרט התאווה הידועה. יותר קצת לעלות הלאה, יש כאלה שהתגברו על התאוות. מה הניסיון שלהם אם הם מצד הגבורות? הם תמיד יהיו במחלוקות, בהקפדות, בקינה, בשנאה. כל המלחמות שאנחנו רואים, כל המחלוקות שאנחנו רואים, זה גבורות שהיצרה לקח אותם לצד שלו. לכן, אחד הדברים שמאוד מאוד צריך לתקן את זה, בדור שלנו יש שתי יהודים זה ארבע מחלוקות, שלוש יהודים זה סדרה עולה, זה תשע מחלוקות, שישה יהודים תעשו כבר זה חשבון של כמה מאות מחלוקות. למה? מה הסיבה? מכיוון שלפני הגאולה יורדים גבורות להתברר, זאת אומרת משמיים מורידים לנו גבורות, לכן האדם כל הזמן הוא בהקפדות, הוא במלחמתיות, בבחינה כזאת. אז זה הבחינה השנייה של נפילת הגבורות. הבחינה השלישית של נפילת הגבורות זה גאווה, כבוד וגאווה. שמעון ולוי צריכים לתקן, הם האחראים לתקן את הגבורות של כל עם ישראל. לכן התיקון של שמעון ולוי הוא תיקון מאוד מאוד קשה, מכיוון שהם לא שהם לא בסדר, הם בסדר גמור, הם צדיקים גדולים, יש להם עבודה קשה לשמעון ולוי. לכן עיקר הניסיון והבירור של שמעון ולוי זה לתקן את מידת הגבורות. לוי, שהוא קצת גבורות יותר ממותקות, יותר מתונות, תיקן את זה מהר מאוד. איפה לוי תיקן את הגבורות? מתי הוא תיקן את זה? בשלמות. ועד רבה, שברגע שאדם זוכה לתקן את הגבורות, מיד זה מתקיים לו מתכלית הירידה לתכלית העלייה. אז הוא יהיה הצדיק הכי גדול. מתי לוי תיקנו את זה? שבט לוי תיקן את זה, שמשה רבנו ירד בחטא העגל, ירד מהר סיני, וראה שעם ישראל עשה את העגל, מיד הוא בא למחנה ויבוא משה למחנה ויאמר, מי לשם אליי. מה כתוב מיד אחרי זה? מיד נקבצו אליו כל בני לוי. אמר להם משה רבנו, חיגרו איש חרבו על ירחו והרגו איש באחיו. כל מי שעבד את העגל צריך להרוג אותו. שבט לוי היה היחידי שמסר את הנפש לעשות את רצון משה רבנו. וכל מי שהשתתף בעגל הם מיד הרגו אותו, גבורות. אבל זה עכשיו הם תקנו את הגבורות. למה הם תקנו את הגבורות? רבנו אומר, עיקר תיקון הגבורות זה שאדם זוכה להתבטל לצדיק האמת. ברגע שאדם זוכה להתבטל לצדיק הוא מתקן את הגבורות. זה עיקר התיקון הגבורות.
שבט לוי זכה בחטא העגל להתבטא למשה רבנו, מה קרה? הלוויים עכשיו זה הכהנים, שהרי גם הכהנים וגם הלוויים, זה אלה שעובדים בבית המקדש, זה הכל משבט לוי, גם כהנים זה משבט לוי. למה הם זכו לזה? מי לשם אליי. ברגע שמשה רבנו צעק את הצעקה הזאת, זכו להתבטא אליו, הם המתיקו את הגבורות עד שורשם העליון. אבל זה לוי תקנו. שמעון זה עניין אחר. שמעון, בגלל שהוא הגבורות הקשות, עד משיח צדקנו, כל הדורות צריכים לתקן את הבחינה הזאת של שמעון. בואו נראה כמה שלבים בתיקון של שמעון. יש כמה וכמה שלבים בתיקון של המידה הזאת. ונזכור שבאמת שמעון, השורש שלו מאוד מאוד גבוה, רק יש לו עבודה קשה מאוד. לכן, יעקב אבינו לא ברך את שמעון, הוא הוכיח אותו. אמר, ארור הפעם, כי אז, מאוד מעניין לראות. סוף התורה, פרשת וזאת הברכה, אשר ברך משה איש אלוקים את בני ישראל. משה רבנו מברך את כל השבטים, תחפשו אם הוא ברך את שבט שמעון. אין ברכה. לא יעקב אבינו ולא משה רבנו לא מברכים את שבט שמעון. למה הם לא מברכים? אומר הזוהר הקדוש שהם פחדו לברך אותו. אמרו, ברכה זה שפע. אנחנו יודעים, ניתן לו שפע, מי יודע לנו ייקח את זה, את השפע הזה. הוא יכול להחריב את העולם עם השפע הזה. אומר הזוהר הקדוש, גם יעקב וגם משה אמרו לקדוש ברוך הוא, אתה תברך את שבט שמעון, כי אתה יודע איך לברך אותם, אנחנו לא יודעים איך לברך אותם. הם יותר מדי אש בשבילנו. זה מעניין שלא לא, לא יעקב ולא משה לא ברכו את שבט שמעון. מה ההשתלשלות של התיקון של שבט שמעון? כמה וכמה תיקונים נעשו במשך הדורות בשבט שמעון. הפעם הראשונה שאנחנו רואים את התיקון שלו. עם ישראל בכניסה לארץ ישראל. 40 שנה במדבר, יצאו ממצרים, 40 שנה במדבר. אז היה כל הפרשה עם בלעם. בלעם בא לבלק, אתה רוצה לפגוע בהם, אלוקיהם של אלה שונא זימה, תכשיל אותם בבנות מואב ובנות מדיין. עם ישראל נכשל בבנות מואב ובנות מדיין, באמת נכשל. וצריך לדעת, זה היה 40 שנה אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, זה היה בכניסה לארץ ישראל. זה היה הפעם הראשונה שיהודי קלקל עם גויה. פעם ראשונה שזה קרה המקרה הזה, זה היה עם בנות מואב ובנות מדיין, בכניסה לארץ ישראל. איכן היה עיקר הקלקול? מי עיקר נפל בדבר הזה? שבט שמעון. שבט שמעון. נשיא שבט שמעון, זמרי בן סלו, פרשת פנחס, מובא שבלק, שהוא גם נקרא בתורה בשם צור. בלק, צור זה אותו אדם, הוא שלח את הבת שלו, כוסבי בת צור, היא הייתה הבת של בלק, הוא אמר לה, לכי תכשיל את הכי גדול שם. את מי הצליחה להכשיל? נשיא שבט שמעון, את זמרי בן סלו. כתוב, שימו לב, כתוב שבשעה שזמרי בן סלו היה עם כוסבי, מי קינה קינת השם? פנחס. מה? זמרי הוא נשיא שבט שמעון, מי הרג אותו? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. מאיזה שבט פנחס? שבט לוי. שימו לב, הלוי כבר בתיקונם, בגלל שהם התבטלו, שמעון עדיין, השבט שמעון עדיין לא בתיקון שלהם. כי יש להם תיקון יותר קשה, הוא הרג אותם. מיד שהוא הרג את כוסבי, את זמרי ואת כוסבי, פנחס, מה קרה? התחילה מגפה, שבט שמעון נענש, כי שבט שמעון הלך עם הנשיא שלהם, בנות מואב ובנות מדיין. הייתה מגפה. מי עצר את המגפה? פנחס התפלל שתעצר המגפה. נעצרה המגפה, אבל עד שהתקבלה התפילה שלו, כמה מתו בשבט שמעון? 24 אלף איש. אומר רבנו הרי הקדוש, מספר שמלווה אותנו 24 אלף איש. מי זה 24 אלף איש? אומר רבנו הרי קדוש, זה 24 אלף איש של אנשי שכם, שהיו בשכם. מדוע? כי זה מה לכן יעקב אבינו לא הסכים שיהרגו אותם. כי הוא ראה שיש שם נשמות ישראל בשכם. זה היה אז התקופה שלאט לאט קיפצו את נשמות ישראל מהפיזור שלהם. יעקב אבינו ראה שבשכם יש את נשמות ישראל, לכן הוא לא רצה שיהרגו אותם. בגלל ששמעון ולוי הרגו אותם, אז הם באו בשבט שמעון בגלגול כדי להתקן שם. אבל בוודאי שברגע שהם באו והם היו בשבט שמעון, ודאי שהם זכו לתיקון מאוד גדול. אבל בגלל שהפגם של בנות מואב ובנות מדיין, והם נהרגו במגפה, לכן זה היה השלב הראשון של התיקון. עם כל זה שהם קלקלו, אבל היה בזה גם תיקון גדול, כי 40 שנה הם היו במדבר ולמדו תורה עם משה רבנו. אבל בגלל שהם קלקלו, זמרי בן סלו וכל ה-24 אלף איש
משבט שמעון צריכים לבוא עוד פעם בגלגול, כדי להתקן. איזה גלגול עכשיו הם באים? הקדוש ברוך הוא מחכה כמה דורות. מה הגלגול הבא שלהם? רבי עקיבא ו-24,000 התלמידים שלו. שימו לב, התלמידים של רבי עקיבא, מדוע התלמידים של רבי עקיבא מתו במגפה? מה הסיבה שהם מתו במגפה? הכתוב בגמרא, במסכת יבמות, כי לא נהגו כבוד זה בזה. הם היו צדיקים גדולים מאוד, התלמידים של רבי עקיבא. לא נהגו כבוד זה בזה. מסבירים כל המפרשים, מה הכוונה לא נהגו? אתם חושבים שהם דיברו לא יפה אחד לשני? זה לא זה. הם דיברו מאוד יפה אחד לשני. הגמרא אומרת, שישה היו אוכלים, מתעטפים בתלית אחת, בשינה. היו ישנים, שישה היו מתכסים בתלית אחת. אלא התלמידים של רבי עקיבא, שהם הרי משבט שמעון, הם השורשים של שמעון, הם הגבורות. הם כל כך בערו לקדוש ברוך הוא, מרוב שהם בערו לקדוש ברוך הוא, היה חסר להם באהבת ישראל, באחדות באהבת ישראל. זה הפגם הרוחני הגבוה של שבט שמעון, של הגבורות, זה כשאדם כבר בהתחלה הם נכשלו בבנות מואב. זה לקחת את הגבורות לתאוות העולם הזה. בזה שהם מתו במגפה תיקנו, באו לעשות תיקון יותר גבוה של הגבורות. מה זה התיקון היותר גבוה? לנהוג כבוד זה בזה. הכבוד זה בזה, מסביר, מובא בספרים, שבשעה שאדם מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא, והוא בוער לקדוש ברוך הוא, הוא רוצה להתקרב לשם, והוא מרגיש בערה מאוד גדולה, זה ודאי טוב, אבל יכול להיות בזה יצר הגדול. מהו היצר הגדול? שבשעה שאדם מאוד מאוד כוסף ומשתוקק להתקרב לקדוש ברוך הוא, יכול להיות שבדרך הוא יראה כל אחד אחר שהוא מפריע לו. מה עכשיו אתה מדבר איתי? יבוא אל יהודי שהוא בוער לקדוש ברוך הוא, יבוא מישהו יספר לו, תשמע, אני בצמצום. מה אתה בצמצום? אין צמצומים עכשיו. אתה לך דבר עם מישהו בצומצה, ואתה מדבר, אתה לא רואה שאני דבוק עכשיו בקדוש ברוך הוא? איך אתה מפריע לי? זה לא נהגו כבוד זה בזה. שלא מספיק התאחדו זה עם זה באהבה. זה שוב פעם, זה הפגם של שמעון. הפגם של שמעון, זה כבר פגם, החלק הגבוה בפגם של שמעון. כשאתה בוער לקדוש ברוך הוא, שמעון, אין בערה כמו שלך. אבל עם כל זה, שאתה בוער כל כך לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להרגיש את החבר שלך. אם אתה לא מרגיש את החבר שלך, אז זה כבר הפגם הרוחני. לכן אומרת הגמרא, 24,000 תלמידים של רבי עקיבא מתו. רבי עקיבא בעצמו, מה התיקון שלו היה? אומר רבנו אריה הקדוש, הוא גלגול של מי? זמרי בן סלו. הוא היה גלגול של זמרי בן סלו. לכן הוא היה גדול החכמים של התורה שבעל פה רבי עקיבא. הרי זמרי בן סלו, מה היה הפגם של זמרי בן סלו? עם כוסבי בצור, נכון? היה, באמת, זמרי היה יכול לגייר אותה. אם הוא היה מגייר אותה, הוא היה יכול להתחתן איתה. אבל הוא לא גייר אותה. הוא היה איתה כשהיא הייתה גויה. זה הפגם של זמרי בן סלו. אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב בגמרא מעשה שהיה עם רבי עקיבא. באותה תקופה של רבי עקיבא היה בארץ נציב רומאי, קראו לו טרונספרוס. טרונספרוס היה פעם, היה קליפה גדולה, היה מצד התאומה מאוד. אבל פעם מצד התאומה הם גם היו חכמים. חכמים של תאומה, אבל חכמים. טרונספרוס מאוד אהב להתווכח עם רבי עקיבא. היה מתווכח איתו על התורה, הפילוסופיה, רעיונות וזה. רבי עקיבא, אין נשמה יהודית שיכולה להתווכח עם רבי עקיבא. ודאי שלא רומאי, גוי, רומאי יכול להתווכח איתו. אז תמיד הוא היה מנצח אותו בוויכוחים. טרונספרוס כעס, הקפיד על רבי עקיבא. אז אומרת הגמרא, מספרת הגמרא, שטרונספרוס רצה להוכיח לרבי עקיבא, אתה לא צדיק כמו שאתה מראה. אתה מראה שכאילו אתה קדוש וצדיק. אני אוכיח לך שאתה לא כזה צדיק וקדוש. מה עשה טרונספרוס? יום אחד שלח את האנשים שלו, עצרו את רבי עקיבא. מעצר לילה. יש כזה בית משפט, מעצר לילה נתנו לו לרבי עקיבא. הכניס אותו לתא. שלח טרונספרוס לתא של רבי עקיבא באותו לילה שתי זונות מרומא. אומר, מה הוא רצה? הוא רצה להראות לרבי עקיבא, אתה מראה את עצמך צדיק וקדוש, בוא נראה, אני אוכיח לך שאתה לא כזה. בבוקר חיכה להם, אמר להם, בואו תספרו לי מה קרה, לשתי הזונות. אמרו לו, כבוד טרונספרוס, מה אתה מענה אותנו? מה אתה מכניס אותנו לתוך תא? אמר, למה, מה קרה? אמרו לו, כל הלילה עמד עם הפנים לקיר, התבודד. היה יחסית ברסב, כל הלילה עשה התבודדות, לא הסתכל עלינו בכלל. אתה מענה אותנו. קרא טרונספרוס לרבי עקיבא, אמר לו, מה היה לך בלילה? אמר, תשמע, לא נורא, היה זה, כל הלילה עשיתי התבודדות, ברוך השם, תודה, רק דבר אחד, למה הכנסת לי ריח של סירחון לתוך התא? אמר לו רבי עקיבא.
הטרונספורוס, הקליפה לא מתיישת. זה, הראשון שקיבל את הדיבור של רבנו, אין שום יוש בעולם כלל, זה היצר הרע. הוא אמר, אני לא מתייש. עד שלא שוחטים אותי, אני לא מתייש. טרונספורוס לא התייש. אומר, מספר את הגמרא מעשה. אומרת הגמרא שלטרונספורוס הייתה, אשתו הייתה האישה הכי יפה ברומי. אז אמר הטרונספורוס, קרא לאשתו, כל כך שנא את רבי עקיבא, אומר לה, לכי תכשילי אותו בעבירה. לכי, נגדך, אני יודע, אף אחד לא יכול לעמוד בפיתויים שלך. לכי תפתי אותו. הלכה אליו יש את טרונספורוס. כשהגיע לרבי עקיבא, אומרת הגמרא, רבי עקיבא עשה שלושה דברים. ירק, שחק ובכה. שאלה אותו, התפלה, מה הוא עושה? שאלה אותו, למה אתה עושה את זה? אמר לה, שני דברים אני יכול לגלות לך, דבר שלישי אני לא יכול לגלות לך. אמר לה, טוב, תגלה מה שאתה יכול. אמר, אני ירקתי, כי נזכרתי מאיפה באת, מטיפה סרוכה. על זה ירקתי. אמרת לו, טוב, למה בכית? בכיתי שיופי כזה הולך להתבלות עוד מעט באדמה. אמר לו, טוב, תגיד לי למה צחקת? אמר לה, זה אני לא מגלה לך. שלח אותה הביתה. חזרה לטרונספורוס, אמרה, אין עם מי לדבר. רבי עקיבא, אין מה לדבר איתו. אין מה לדבר איתו. אומרת הגמרא, אבל לא עבר הרבה זמן, טרונספורוס מת, היא התגיירה והתחתנה עם רבי עקיבא. כשהתחתנה איתו, אמר לה רבי עקיבא, עכשיו אני, בחופה אני מגלה לך למה צחקתי. ראיתי ברוח הקודש, את התגיירי ותתחתני איתי. אומר רבנו הארי הקדוש, כל הסיפור הזה, איך זה קרה? אומר רבנו הארי הקדוש, רבי עקיבא היה גלגול של מי? של זמרי בן סלו. מה היה הפגם שלו? שהוא היה עם הגויה טרם שהתגיירה. והוא לא גייר אותה. אומר, רבי עקיבא זה גלגול של זמרי בן סלו. אשת טרונספורוס זה גלגול של קוסבי. כי באמת היא הייתה נשמה קדושה עוד מפעם. באמת הייתה נשמה קדושה שהייתה צריכה להתגייר. הלא גיירת אותה בגלגול הקודם, תגייר אותה עכשיו. אז זו עוד סיבה שרבי עקיבא צחק. כשרבי עקיבא ראה את כל הגלגולים האלה, אז על זה הוא צחק. אז זה היה מהלך אחד בתיקון של שמעון. בואו נראה עוד מהלך אחד בתיקון, כי התיקון של שמעון, שזה הגבורות הקשות, מתחלק להרבה הרבה צדדים, הרבה ענפים. זה כתוב בספר שנקרא פרי צדיק, של רבי צדוק הכהן מלובלין. אומר, אמרנו שמעון ולוי, עיקר האחראים על המכירה של יוסף. יוסף כמה שנים היה עבד במצרים, בתור עבד, כמה שנים? שנה אחת בבית פוטיפר, 12 שנה בבית האסורים. סך הכל 13 שנה של עבדות. אומר, צריך לתקן את זה. שמעון צריך לתקן את זה. אומר רבי צדוק, ודאי לי, ככה אומר, בלשון הזאת, אומר, ודאי לי שרבי שמעון בר יוחאי, גלגול של שמעון בן יעקב. לכן היה צריך להיות 13 שנה במערה. לתקן את אבון מכירת יוסף בשנים של המערה. אמרנו, כשכל תיקון, כל מי שזוכה לתקן את הבחינה של שמעון, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. רבי שמעון בר יוחאי זכה לעשות תיקון עצום מאוד לבחינה הזאת של שמעון, שזה נקרא הגבורות הקשות, ולכן רבי שמעון בר יוחאי, שימו לב, בשיר על רבי שמעון בר יוחאי, מה כתוב? שלפת, נעזרת בגבורה, ושלפת חרב מתארה. הגמרא מספר לנו, רבי שמעון בר יוחאי, נתן עיניו, והיה שורף, הופך לגל עצמות, או שורף או הופך לגל, למה? הוא גבורות, הוא גבורות מאוד מאוד קשות, זה השורש שלו. אבל ב-13 שנה של המערה, מה הוא זכה לעשות, להפוך את הגבורות האלה? עלה עד למקום הכי הכי גבוה, בקבלה קוראים לזה גבורות דעתיק, שם כל הגבורות הופכים להיות החסדים הכי גדולים. ואכן רבי שמעון בר יוחאי, הוא העלה את הגבורות למקום כזה, שעכשיו הוא הצדיק הרחמן הכי גדול בעולם. הוא ורבנו ביחד, הצדיקים הכי רחמנים. אדם מגיע לרבי שמעון, לפעמים מגיעים בשיא הצמצום, בשיא קטנות המוחין. רק אדם נכנס לרבי שמעון, פתאום מרגיש אהבה, רחמים, חסדים. לכן הגמרא אומרת, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. מה הכוונה? יש, באמת הגמרא, בפשט הגמרא מביאה את זה לנושא הלכתי מסוים, שמותר לסמוך על רבי שמעון. אבל מה דורשים את זה? שאתה בשעת הדחק, סע לרבי שמעון. כדאי לך לנסוע לרבי שמעון, לסמוך עליו בשעת הדחק. אפשר להמתיק את כל הגזרות אצל רבי שמעון בר יוחאי. כי הוא, רבי שמעון בר יוחאי, הפך את כל הבחינה של הגבורות הקשות, העלה אותם עד שורשם העליון, שזה נקרא גבורות דעתיק, שם מתגלים הרחמים הכי גדולים. כשרבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה, אז הוא כתב, אז הוא גילה את הזוהר הקדוש. כשהתגלה הזוהר הקדוש, מה אמר רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי ידע, בזה יהיה סוד הגאולה, בגילוי הזוהר יהיה סוד הגאולה. לכן הוא אמר,
בהי חיבורה איפקון מגלותה. מה הכוונה בהי חיבורה איפקון מגלותה? בחיבור הזה, בזוהר הקדוש, עם ישראל יצא מהגלות ותהיה הגאולה. כי כל צדיק, כל אדם, כל נשמה, שהופכת את, ממתיקה את הגבורות, מתקנת את הגבורות, ככל שהן יותר קשות, היא פועלת כבר בסוד הגאולה. לכן שמעון זה סוד הגאולה. זה פעל רבי שמעון בר יוחאי. אבל באמת רבי שמעון בר יוחאי שאמר, בהי חיבורה איפקון מגלותה, הוא אמר עוד דבר אחד, עוד נקודה אחת הוא אמר, עוד כוונה אחת יש בזה. בהי חיבורה, בהי חיבורה איפקון מגלותה, בחיבור הזה של נשמות ישראל באהבה, אחד עם השני נצא מהגלות. לכן כתוב בזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, למה לא פגע בנו מידת הדין של תלמידי רבי עקיבא? כי רבי שמעון היה מתלמידי רבי עקיבא. ומידת הדין לא פגע בו ובתלמידים שלו. מדוע לא? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כי ענן בחביבות התליה. בזה רבי שמעון תיקן גם את הפגם של ה-24 אלף תלמידים שלא נהגו כבוד זה בזה. שרבי שמעון בר יוחאי והתלמידים שלו זכו לתקן גם, לא רק להגיע לעולמות הרוחנים הכי גבוהים, גם להיות באהבה ובהתחברות אחד עם השני. אז זה עוד תיקון של בחינת של שמעון, של שמעון בן יעקב. עכשיו נראה עוד תיקון אחד, כי אמרנו, כל הדורות צריכים לתקן את זה. כתוב, הרבה כתוב את זה בספרים הקדושים, שארץ ישראל מחולקת לאזורים. כל ארץ ישראל זה אזורים אזורים. כל אזור יש לו את התיקון הפרטי והמיוחד שלו. ולמשל, דוגמה, ירושלים זה עניין של מלכות, ושם זה האמונה, ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. שכם זה היסוד, כל תיקון היסוד זה בשכם. כל אזור, זה מובא בספרים הקדושים, כל אזור יש לו את התיקון שלו. אם נתבונן בהיסטוריה של עם ישראל, יש חבל ארץ אחד, שמתחילת בריאת העולם, כל הזמן החבל ארץ הזה עושה לנו בעיות. מה זה החבל ארץ הזה? עזה, רצועת עזה. בוא נתבונן, נזכר לרגע אחד. ממתי יש לנו בעיות עם החבל ארץ הזה? ממתי יש לנו בעיות? מאברהם אבינו. מי לקח את שרה? אבימלך, מלך גרר, זה רצועת עזה, זה הפלישתים שם היו גרים באזור הזה. לאחר מכן, יצחק. מי רוצה לקחת את רבקה? עוד פעם. אחר כך, במשך הדורות, אנחנו רואים, שמשון נלחם עם הפלישתים. שאול המלך נהרג על ידי הפלישתים. דוד המלך נלחם עם הפלישתים. המקום הזה, כל הדורות עושה לנו בעיות. אין דור שהרצועת עזה לא עושה בעיות לעם ישראל. מדוע? מדוע המקום הזה עושה לנו כל כך הרבה בעיות? אמרנו, כל חבל ארץ הוא כנגד מידה רוחנית. מה זה המקום הזה שנקרא רצועת עזה? זה הגבורות הקשות. כדי שיהיה לנו אחיזה במקום הזה, זה חלק מארץ ישראל, וזה ודאי שייך לנו. אבל כדי שאנחנו נוכל לקבל את החבל ארץ הזה, אנחנו חייבים לתקן בתוכנו את הגבורות הקשות. כשנתקן את הגבורות הקשות בתוכנו, אנחנו לא צריכים לריב עם אף אחד. אנחנו לא צריכים לריב עם החמאס, עם הפלסטינאים. תבוא רוח ותעיף אותם משם, תיקח אותם למדבר, לנוקבה דתהום הרבה, בשנייה זה יקרה. מדוע? כי אחיזה בארץ, אחיזה אמיתית בארץ היא רק כשאנחנו מתקנים את המידה הרוחנית של המקום. אם לא מתקנים את המידה הרוחנית של המקום, אין לנו אחיזה אמיתית בארץ. אפשר להביא טנקים ופצצות אטום, נתניהו יכול לזרוק 10 פצצות אטום על עזה, לא נקבל את עזה. אם לא נתקן, לא נתקן את המידה הרוחנית, לא, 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 לא נקבל את עזה. אני זוכר, בשעה שהיה כל העניין של גוש קטיף, דרך אגב, אריק שרון לא פינה את עזה. פינוי עזה זה היה גזרה. מה שמקפידים על אריק שרון, על זה שהוא התייחס בכזאת התייחסות למתנחלים, למתיישבים שם. אמרו לו, בסדר, לפנות את עזה זה גזרה. לא תקנו את הגבורות הקשות, אז מפנים את עזה, את גוש קטיף. אבל, למה הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו? בגלל שהוא לא התייחס בכבוד אל המתיישבים שם. הוא היה אכזרי מאוד, מרושע מאוד אל המתנחלים, לכן הקפידו עליו. אבל לפנות את גוש קטיף זה מגזרה מלמעלה. אני זוכר שהיה כל העניין של פינוי עזה, פנו אליי, היינו שם בקשר עם ישיבה שהייתה שם בגוש קטיף. פנו אליי וביקשו ממני שאני אשאל את הרב, את הרב ברלנד שליטה, שאל אותו מה לעשות. אז שאלתי את הרב, הרב אמר, תגיד להם שיעשו כל לילה תיקון חצות. זה התיקון, זה אחד התיקונים של הגבורות הקשות. זה לשבת על הרצפה, לעשות תיקון חצות. היה שם חוף ים, כיף כזה, מטיילים שם,
אי אפשר בגבורות הקשות לעשות חוף ים. תעשה שם חוף ים והוא רק הוא מחפר אבון מה יקרה. אתה לא מבין, באזור הזה צריכים לתקן את הגבורות. אם לא יתקנו, יבואו כמה ילדים, יזרקו אבנים ויפנו אתכם משם. זה מדוע? כי זה עניין רוחני של תיקון, היה צריך לתקן את המידה הרוחנית. לכן היה את העניין הזה. זה האזור של, זה העניין של רצועת עזה. מה זה קשור? מה זה קשור למה שדיברנו קודם? כתוב שכל שבט בעם ישראל ידוע קיבל נחלה. כל שבט קיבל נחלה. איפה הנחלה של שבט שמעון? איפה יושב שבט שמעון? שימו לב, כתוב בספר יהושע, הקדוש ברוך אמר ליהושע בן נון, שמעון אל תיתן לו נחלה, בעייתיים הם. זה יותר מדי גבורות. בסדר, אבל יש שבט שלם. איפה נהיה שבט שמעון? זה שבט שמן. שלם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ליהושע בן נון, תגיד לשמעון, שמעון יעלה עם יהודה, תאחד אותם. מה זאת אומרת תאחד? לא תעשה אותם שבט אחד. אלא שמעון יהיה לו שטח אדמה בארץ. את האזור שלו יהיה לו. אבל אל תקרא את זה על שם שם שמעון, אלא תקרא את זה על שם שזה יהיה חלק משבט יהודה. לכן שמעון ויהודה היו ביחד בכיבוש הארץ, ושבט שמעון, יהודה נתן לו את הנחלה שלו. לא היה לו חסר מקום, הוא קיבל את כל המקום שהוא צריך. אבל האזור של שמעון לא נקרא על שם שמעון, אלא נקרא על שם יהודה. למה על שם יהודה? יהודה זה המלכות. המלכות זה הקט של הבעל תפילה, זה כל היום התבודדות, הכנעה. הקדוש ברוך הוא אמר ליהושע בן נון, שבט שמעון שזה הגבורות הקשות, כל התיקון שלהם, מה התיקון שלהם שהם יעשו? שיהיו ביחד עם יהודה. שברגע שהם יהיו, יהודה יאיר בהם את ההכנעה, ואז הם יוכלו לקבל את לתקן את המידה שלהם. לכן שבט שמעון קיבל, יהודה, שבט יהודה זה כל דרום הארץ זה שבט יהודה. האזור של שבט שמעון, אפשר לראות את זה, יש מפות מקראיות, לאן הוא סמוך מאוד? לרצועת עזה. זה האזור שלך, שמעון. אתה צריך לתקן את המידה שלך, אז תקבל גם את רצועת עזה. לכן שבט שמעון מאוד קרוב לרצועת עזה. אז אפשר לראות את הדבר הזה, שזה אמרנו, שהזוהר אומר שבברכות של יעקב אבינו, יש את כל סודות הגאולה. שימו לב, איך פונה יעקב אבינו לשמעון ולוי? שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורותיהם. כלי חמאס מכורותיהם. הוא אומר, כבר אומר, מה זה המילה מכורתיהם? מי שלמד, מי שיקשיב בכיתה ד' או ה', אז הוא צריך לדעת מה זה המילה מכורותיהם. אתם יודעים מה זה מכורותיהם? רש"י גם כן התקשה, מה זה מכורותיהם? היה איזה משורר, אני לא זוכר אם זה היה ביאליק או החבר שלו, אני לא זוכר, שכתב שיר, מכורתי, מכורתי. מה זה מכורתי? מולדתי. מי שלא יודע, לא יקשיב בכיתה ד', שיעשה תשובה על זה. זה, מה? צ'רניחובסקי כתב את זה, מולדתי. הקשבת טוב. אז המכורתי, זה מה שאומר, כלי חמאס מכורותיהם, במכורותיכם, במולדת שלכם, באזור שלכם יהיו כלי חמאס. זה מה שכתוב פה בתורה. מאוד מעניין לראות, אתם יודעים, חסידי ברסלב הם תמיד קצת משונים ומשוגעים. זה כלל, זה כלל, זה חוק. לפני כמה שנים, עד עכשיו, נוסעים כל הזמן לשכם, להתפלל בקבר של יוסף הצדיק. לפני 3 או 4 שנים, אחד המשוגעים האלה שנוסעים לשכם אמר, רגע, אנחנו נוסעים לשכם, ראינו שאפשר לנסוע, עם כל ההפחדות אפשר לנסוע, אולי ניסע לרצועת עזה? אז רגע, מה, שאלנו אותו, ניסע לרצועת עזה בשביל מה? למה אתה צריך לנסוע לרצועת עזה? מה יש לך לחפש שם? בוא נחפש, אולי יש שם קבר של צדיק, ניסע לשם. טוב, חיפשו, מסתבר שיש שם קבר של צדיק, אתם יודעים מי קבור שם? מי? ישראל נג'רה זה אחד, ועוד אחד, רבי שמעון לוי, הוא היה הרב של עזה, רבי שמעון לוי. מה הוא כתב? הוא כתב שיר מאוד מאוד ידוע. אתם יודעים איזה שיר הוא כתב? רבי שמעון בר יוחאי. הוא כתב את השיר על רבי שמעון בר יוחאי. שימו לב, שמעון לוי כתב שיר על רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה הרב של עזה והוא קבור בעזה. ההשגחה פה קצת יותר מדי מדויקת, ההשגחה הזאת. וכשהוא כתב שיר, הוא כתב את המילים האלה של רבי שמעון בר יוחאי, נעזרת בגבורה, שלפת חרב מתארה. השיר הזה שכולם מכירים וכולם שרים את זה, אז זה שיר שנכתב בעזה על רבי שמעון בר יוחאי על ידי שמעון לוי. רבי שמעון לוי. פלא הגדול, הדבר הזה. היום עזה, הפלסטינאים, מי זה הפלסטינאים? לא, זה אותם תושבים.
מה הם היו בעבר? איך הם נקראו בתורה בעבר? פלישתים. מה קרה להם? נוספה בהם רק נון. פלישתים הפכו להיות פלסטינאים. אותו דבר, רק הוספנו נון. מה זה הנון הזה של פלסטין? הנון הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, לפני הגאולה זה לא יהיו פלישתים, זה יהיו פלסטינאים, פלסטין. למה? עכשיו יורדים ל-50 שערי תומה. הכל זה, הפלישתים של אז, אז הם היו בכיתה א', הם רק התחילו לקבל את מדרגות התומה. עכשיו, עם הדורות, ירדו ל-50 שערי תומה. הנון סופית מרמזת על העניין שעכשיו הם, העולם והפלסטינאים ירדו ל-50 שערי תומה. הטעות הכי גדולה זה לכבד פלסטינאים. לא שאנחנו אומרים, לא צריך להרוג אותם, אם לא באים להרוג, לא עכשיו העניין הזה. אבל, לפני כמה שנים הגיע פה איזה, אחד הקליפות האלה משם, עשו לו קבלת פנים, כל כך התפארו בזה, קליפה הגיעה אלינו לארץ. זה מעובר לך מה-50 שערי תומה ומתחת. מה אתה מכבד אותו, את הדבר הזה? זה טעות גדולה, אבל הפלסטינאים זה ה-50 שערי תומה. זה הנון הסופית. זה הדור שלנו ירד לזה. צריך לתקן את זה. אומר רבנו, מי יכול לתקן את ה-50 שערי תומה? אומר רבנו בתורה למד, ככל שהחולה יותר גדול, צריך צדיק יותר גדול. צריכים צדיקים כאלה גדולים, שיהיה להם את הכוח ואת היכולת לרדת אל ה-50 שערי תומה. רבנו אומר, מי היה הראשון שהתחיל לרדת ולברר את זה? עיר וקדיש משמעי הנחית. מי זה? רבי שמעון בר יוחאי. שמעון, ראשי תיבות של שמעון, עיר וקדיש משמעי הנחית. תרגום, מלאך קדוש שיורד מן השמיים. רבי שמעון בר יוחאי, הוא התחיל לגלות את סודות התורה, שבכוחם נוכל לרדת ולתקן את זה. מי היה הצדיק? היו כמה צדיקים בדרך. רבנו אומר, מי הצדיק האחרון שמלביש את כל התורה, להוריד אותה ולגלות אותה ב-50 שערי תורה? התומה, רבנו אומר, על עצמו. מה, זה העניין שלי, יש לי תוקד את ביאת המשיח. אבל כשרבנו גילה את התורה שלו ואת כל ההשגות שלו, רבנו בעצמו אמר, אני לא יכול להעיר את זה אליכם, אני צריך תלמיד שיעיר את זה. מי זה התלמיד? רבי נתן. זה התחיל ברבי שמעון, המשיך ברבנו וברבי נתן. על הרב והתלמיד, אומר הביאור הליקוטים, זה הקדוש ברוך הוא וכל הדורות חיכו לרבנו ורבי נתן מששת ימי בראשית. שהם יהיו הצדיקים שיוכלו להעיר את התורה בכל ה-50 שערי תומה. שימו לב, זה השלושה צדיקים העיקריים, רבי שמעון, רבנו ורבי נתן. באיזה אות מסתיימת השם שלהם? זה הנון הסופית. שמעון, רבנו נחמן, רבי נתן, זה הנון הסופית. זה האור שהם יורידו, שמורידים, ברוך השם, מורידים לתוך ה-50 שערי תומה, ומתקנים את כל העולם, ובעיקר מתקנים את הגבורות הקשות. הגבורות הקשות, אם אתם רואים אנשים שהם כולם אש, כולם גיבורים, תגיד להם, אין לכם שום תקווה, אתם חייבים לנסוע לרבנו. רק שם אתם יכולים לתקן את הגבורות. שרבנו מקבל בן אדם עם גבורות, הוא כבר מתחיל לעבוד איתו. מתחיל לתקן אותו. אם הוא שומע בקולו, הכל בסדר, אז הוא ישלח אותו להתבודדות, לחצות. אם לא, הצדיק, מה הצדיק עושה? מתחיל לתקן. יש לו את הדרכים שלו, איך לתקן את הגבורות, הוא יכול לאסור אותו פתאום, פתאום אדם עובר עליו מה שעובר עליו. זה כתוב, שהאחים הגיעו ליוסף, בפעם הראשונה, אז מה עשה יוסף? מה עשה יוסף? ויאסור יוסף את שמעון במאסר שלושת ימים. הצדיק אוסר את הגבורות. מה זה אוסר את הגבורות? פתאום מכניס על האדם חולשות, בלבולים, האדם אומר, אני לא יכול לצאת מהבית, עובר עליי מה שעובר עליי, פתאום הוא מרגיש כל מיני צמצומים בתוך הנפש, צמצומים בנפש, תדעו לכם, זה מהצדיק. זה התיקון של הגבורות. זה התיקון של הגבורות, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים חסדים. כן, ממש 30 שניות. רוצים 30 שניות והחזקנו אתכם היום באמת מאוחר. אנחנו נעשה תשובה כבר חצות. רק רוצים להגיד ממש ב-30 שניות. ראינו בתחילת הברכות, מה שכתוב בכל הספרים הקדושים, שכל הגאולה תלויה ביהודי שיתעורר ויתחזק בתשובה. זה להגיד, הקדוש ברוך הוא הוריד את כל השכלולים הטכנולוגיים רק להחזיר את הנשמות ישראל יותר בקלות. לכן צריך לדעת, אחד הפעולות החזקות, הגדולות ביותר שאנחנו יכולים היום להחזיר אנשים בתשובה, אי אפשר, ברוך השם, יש הרבה, כולם רוצים לשמוע, אנחנו לא יכולים לדבר עם כולם, אני מקווה כל אחד מאיתנו,
לא מדבר עם כולם, יש את הדיסקים. מי שלוקח את הדיסקים, צריך לדעת, ממש מקיים פה את המהלך להחזיר את עם ישראל בתשובה. לכן, כל מי שיכול לקחת, זה לא הרבה, זה עולה 100 שקל. 100 שקל קופסא. יש 5 קופסאות בסך הכל, ואנחנו פה כמעט 200.